משמר הגבול הוא כוח משטרתי הפועל ברחבי המדינה מאילת ועד מטולה. כשהוא מסכל פעולות טרור, מבצע פעולות שיטור, מונע הפרות סדר ומאבטח את האזורים הרגישים ביותר. לשם כך הוא מפעיל את היחידות המיוחדות שלו. בסרטון זה נסקר את אלה. יחידת המסתערבים. אמנם זה נשמע קצת מצחיק, אבל ביחידת המסתערבים לוקחים ברצינות תחפושות. לפני כל יציאה לפעולה, הלוחמים מתאפרים, מתלבשים, מתגנדרים כמו ערבים ומחביאים עמוק בכיס את האקדח שלהם. הימ"ס נטמעים באוכלוסייה הערבית ומשם הם אוספים מודיעין, מטפלים בהפרות סדר, חוטפים למעצרים ואפילו מחסלים. בשביל זה הם לומדים את השפה הערבית, המנהגים, השטח ובכללי איך להתנהג כמו ערבי. הם בעלי ביטחון עצמי ורמת שכנוע גבוהים ביותר. המסתערבים מכירים כל סמטה ורחוב בכפר הערבי. אפילו המכוניות שלהם תואמות לסגנון הפלסטיני. למעשה, הם סוכנים סודיים כמו ג'יימס בונד רק בערבית. פעילות של מעצר אנשים באמצע הפרת סדר היא מסוכנת ומסובכת ביותר. כבר היו מקרים שמסתערבים נתקרו ונשרפו מבקבוקי תבערה. המסתערבים חייבים להיות מתואמים עם שאר החיילים. ובעת נתינת האות הם מטים אל עבר המטרות תוך כדי מכות קשות, מאובטחים על ידי שאר החיילים ומשם מובילים את העצורים לרכב להמשך החקירה. בשביל להתקבל ליחידת המסתערבים של מג"ב צריך ליפול מהיחידות המיוחדות או לעשות גיבוש בטירונות של מג"ב. צוות מטילן. ראשי התיבות שלה הן מודיעין, תצפיות, יירוט ולוחמה ניידת. עיקר הפעילות שלהם היא במערבים ותצפיות נגד פושעים, מסתננים, מבריחי סמים ומחבלים. הלוחמים עוברים אימונים מפרכים כמו סדאות, הישרדות בשטח, הסוואה, ירי, קרב מגע, לוחמה בטרור, לוחמת גרילה, ניווטים ושליטה בטכנולוגיות מסווגות. מפאת סיווג גבוה אין הרבה מידע נוסף שניתן לספר. כיום המטילן נחשב לצוות שמשתלב בשאר היחידות במג"ב, וזאת אחרי שהיחידה הרשמית פורקה. בשביל להתקבל לצוות צריך להתבלט בטירונות מג"ב ולעבור גיבוש. יחידת הכלבנים. ביחידה הזאת פועלים הכלבנים ביחד עם הכלבים לאיתור סמים, נשק וניטרול של מחבלים. היחידה חוברת לשאר הכוחות במשמר הגבול לצורך ביצוע משימות. הכלבים מיובאים מצ'כיה ולרוב הם מסוג רועה בלגי מילנוע, אשר נחשב לאחד הכלבים המזוהים ביותר בעולם של כוחות משטרה. הכלב עובר אימונים מסוגים שונים, כמו אילוף, משמעת, מרדפים, סריקת מבנים ושטחים פתוחים, מסלולים ורעשים מירי. השוטרים עושים קורס בין 6 חודשים שהופך אותם לכלבנים רשמיים במשטרה. המשימה הכי משמעותית של הכלבים היא איתור של חומרי חבלה. אין ספור מקרים קרו בשטחי יהודה ושומרון במעברי גבול בדגש על אזור ירושלים, שבהם הכלב זיהה את המטען ולוחמי משמר הגבול ידעו לנטרל את הפצצה בהתאם. נוכחות של כלב משרה ביטחון ולכן מורידה פעילות עבריינית כלפי שוטרים ואזרחים בהתאם. את הכלבים ניתן להפעיל גם נגד מפגינים, כמו שהייתה בגזרת בנימין שבה מפגיני שמאל קיצוני היו לצידם של ערבים שיידו אבנים לעבר כוחות צבא. הכלבנים שלחו את הכלבים בשביל לתפוס את פורעי החוק. יחידת סיור מיוחדת. היחידה המשטרתית הזאת היא המקצועית ביותר להפרות סדר והתפרעויות המוניות. השוטרים מבצעים סיורים רכובים ומרדפים על אופנועי אדוונצ'ר שמתאימים לכל סוג שטח ומסוגלים להרכיב 2 נוסעים עם נשק וציוד. בין היתר, שוטרי היס"מ יכולים לתת מענה להשתלטות של מחבלים על בני ערובה ואוטובוסים. יחידה משטרתית מיוחדת נחשבת לאחת יחידות ההשתלטות הטובות ביותר בעולם ואפילו מקצועית כמו יחידת ה-SAS הבריטית. היחידה היא בעלת היכולות המיוחדות ביותר בישראל. הלוחמים יודעים לצלוף ממסוק, לסלק פצצות, לטפס על בניינים, לנהוג ברחבי שטח ולטפל כלבים. ב-2021 ראש הממשלה בנט הכריז עליה כיחידה לאומית למצבי טרור. הלוחמים יודעים להגיב למצבי קיצון כמו חילוץ בני ערובה וחיסול מחבלים. היחידה הוקמה לאחר כישלון החילוץ של סיירת מטכ"ל במעלות. שם החיילים מסיירת מטכ"ל טעו בפריצה לקומה הלא נכונה וזריקת רימון זרחן שלא בפקודה על ידי אחד החיילים, מה שקרם לבלבול וכאוס. באותו יום נרצחו 27 ישראלים. הפעולה הראשונה של הימ"מ הייתה במבצע אוטובוס האימהות, שבה לוחמי הימ"מ חיסלו 3 מחבלים שהשתלטו על אוטובוס שהוביל עובדות לכור הגרעיני בדימונה. לוחמי הימ"מ לבושים במיטב הביגוד הטקטי וחמושים באקדחי גלוק, M4 בסגנון קומנדו עם אביזרי מיוחדים כמו לייזר, כוונות מתקדמות ומשתיקי קול. ניתן למצוא נשקים נוספים בארסנל של היחידה כמו נגב קומנדו, מיקרו תבור, עוזי,
שטגנים, רובי צלפים SR-25 וברט, מטול רימונים וטילאו. במוסך של היחידה יש את הג'יפים הגדולים כמו פורד F350, לנד רובר דפנדר 90 עם סולמות שמגיעים עד לחלונות של מטוסים ובניינים. בנוסף, יש להם רובוטיקה מסווגת מתקדמת שכוללת רובוטים עם יכולות של סיור וירי. הלוחמים ביחידה מתאמנים בלי הפסקה בחדר הכושר, במטווחים ובקרב מגע באולם הספורט. היחידה מורכבת מיוצאי יחידות מיוחדות כמו סיירת מטכ"ל ושלדג. רק שבוע שעבר נסע רכב סמוי עם לוחית רישוי פלסטינית בשכם, כשבתוכו לוחמי הימ"מ שקיבלו מידע מודיעיני על 3 מחבלים שביצעו ירי אל עבר כוחותינו. הרכב הסמוי חסם את הרכב ומתוכו יצאו הלוחמים שנקבו את השמשה של רכב המחבלים שחמושים בנשקים מיוחדים של הצבא. בשביל להתקבל ליחידה צריך לסיים 12 שנות לימוד, לסיים שירות קרבי משמעותי ולהיות 20 מתוך 1,000 שמנסים להתקבל. הגיבוש נחשב לקשה ביותר בעולם, כשגם חלק מהחיילים בסיירת מטכ"ל נכשלים בו. מה שסופר עד כה בסרטון הוא כעין וכאפס לעומת באמת מה שקורה ביחידות המיוחדות של מג"ב. מכיוון שרוב המידע מסווג, אין באפשרותי לספר מידע נוסף יותר ממה שסיפרתי. מקווים שנהנתם ונתראה בפעם הבאה.